שבוע לפני החג, המחירים שבהם רשתות השיווק קונות את הירקות והפירות שוברים שיאים. קילוגרם עגבניות ב5.5 שקלים, מלפפונים ב6.5 שקלים, אפרסקים ב9 שקלים וקישואים ב9.5 שקלים. עד עכשיו, רשתות השיווק ספגו את המחירים, אבל בשבוע האחרון אנחנו רואים עלייה גם במחיר שאנחנו, הצרכנים, משלמים. אז למה זה קורה דווקא בחגים? למה דווקא עכשיו המחירים עולים? ומי השם? החקלאים? או רשתות המזון. מה שהצית את הדיון הזה הוא העימות השבוע בוועידת המשפיעים של חברת החדשות בין רמי לוי לנשיא התאחדות האיכרים דובי אמיתי. הם כבר כאן איתנו, מיד נדבר איתכם חברים, אבל עוד קודם, למי ששכח, הנה תזכורת קצרה. דובי אמיתי, חקלאי, ראיתם חקלאי עם חליפה? תעמוד, שירו אותך. היום מוכרים לך ב2 שקלים תפוחים, ואתה מעדיף למכור על המדף את הפינק ליידי מיבוא ב11 שקלים. אם אני לא אומר את האמת, רמי, תצהיר פה. אם אני קונה ב2 שקלים תפוח, אתה מקבל 10 מיליון דולר. הנה ליד כולם אני אומר. ואם לא, אתה תשלם רק 1,000 דולר. אתה מוכן? אני מוכן. בבקשה. ערב טוב, חברים. ערב טוב. ערב טוב. אני חושב שהגיע הזמן לבדוק מה עם ההתערבות שלנו. טוב. הנה, אני שלחתי לכם חשבוניות. אני לא קונה ב2 שקלים. אני לא אוהב הייתי קונה ב2 שקלים. כי דובי אומר, דובי אומר שיש לו מסמכים שמוכיחים ש... שמה? שאתה קונה ב2 שקלים. תביא מסמכים. יש לי את כל המסמכים. על כמה? מה היה הסכום שמה שהתערבתם? אני אמרתי שהוא יקבל ממני 10 מיליון דולר אם אני קונה ב2 שקלים. אוקיי. יש לי חשבוניות בכמה אני קונה, והמערכת שבכמה דובי, קונה. דובי? ערב טוב. ערב טוב. אני לא הצעתי את ההתערבות. מי שהציע זה אני, רמי. נכון. אבל אני את החלק שלי רוצה למלות. אוקיי. אז אני הבאתי... מצוין. הבאתי 1,000 דולר. 1,000 דולר? כן, אני רוצה לראות את 10 מיליון דולר. זה בבגז. וזה יתרם לחקלאים. שיוכלו לקנות חליפות, כי רמי אמר שלא יכול להיות חקלאי עם חליפה. רמי, אתה רוצה לספור? תספור. את ה-1,000 דולר האלה אני תורם לחקלאים, כן. כן, אבל זה של דובי. תורם, שתמיד הוא עובד ככה, זה בסדר, הוא תמיד עובד על הגב של החקלאים, אבל אנחנו גם נגיע איתו להבנות, זה אחד. דבר שני, אסור שחקלאי ילך עם חליפה. גם את זה אמר ועידת המשפיעים. לא, לא, לא. ככה אתה אמרת. קודם כל, אתה לא חקלאי, נו. אני חקלאי, אני מגדל 500 דונם, אז רמי, תגיד, עניבה אני גם יכול לשים או אסור? כן, אתה יכול לשים. אני יכול לשים, תודה. אז אני אשים עוד אחר כך. אתה עוטב את לנו, דובי. רגע, רמי, מול ה-1,000 דולר, איפה 10 מיליון? בגז, במזוודה? קודם כל, יש פה את החשבונות וכמה אני קונה. אוקיי. אז מה הבעיה? הנה החשבונות, יש פה הוכחה, שחור על גבי לבן. אותם חשבוניות, יש לי גם חשבוניות. שמה? אני אקריא. בבקשה. אני אקריא, רמי לוי, במרלוג שלו. כן. מחירים של זהוב מ-18 לשמיני, 19 לשמיני, שמיני. תפוח כן. זהוב. 2.40, תפוח זהוב, 2.40, 3, 3.5 רמי, 3.60, שקל 80, 2.40. איפה זה רגע? הנה, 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 זה במקרה שמה. במקרה. מי מכר לי בשקל 80? במקרה, רמי, זה שלך. זה שלי. רמי, זה המרלוג שלך, זה תעודת משלוח של המרלוג שלך. נו. נכון, רמי? שלך. לא, ממש לא. זה לא מבית האריזה שלך ברמות נפתלי? רגע, מה שיש לך מפה, זה אותו דבר, אני כבר ראיתי. רגע. זה אותו דבר. נכון, רק שפה 6.58. מופיע מספרים שנוח לך. לא, זה המספרים שנוח לך. לא, לא, זה הדפסה שלך. אנחנו ניתן את זה למערכת שתבדוק. בבקשה. ואתה תשלם את ה10 מיליון, ושנינו תורמים. אני את ה1,000, אתה את ה10 מיליון. אני בשקל 80 קונה את הפוחים. רמי, זה שלך. עכשיו בוא נעשה סדר, תן לי רגע לעשות סדר. קודם כל בוא נעשה סדר. בואו, אבל תעזרו לי להבין, כי אני באמת לא מבין מה זה הפער המטורף הזה באמת, שבסוף, אתה יודע, אנחנו משלמים. מי גוזר את הקופון השמן הזה בדרך? יש פה חשבוניות. החקלאים או רשתות השיווק? בסוף אנחנו, הצרכנים, משלמים הרבה מאוד כסף. רמי לוי, אנחנו נכנסים עכשיו, אנחנו באים לקנות פירות וירקות. רמי לוי, לזכותו, התחיל כפורץ דרך. אבל תדע, לפעמים מאבדים את המסלול. ואני רוצה לקרוא לו לחזור למסלול. רמי לוי לא יכול להיות באינטגרציה מלאה. ורמי, אני אסביר. אני אסביר. רמי לוי לא יכול להיות גם הקימונאי, גם הסיטונאי, גם המשווק, גם בית האריזה, ובסוף החקלאי. לא, זה לא עובד, זה כלכלה. קטסטרופלית במדינת ישראל. מה אתה אומר, שרמי לוי מנסה פשוט מה, לרסק את החקלאות? לא, לא, לא. אני אגיד לך למה המחירים... הוא לא אומר את זה, הוא אומר שרמי לוי... הוא אומר ש... המחירים לצרכן בסוף יהיו ללא תחרות, כי רמי שולט על כל שרשרת הערך. אבל הוא אומר שלנו הצרכנים זה טוב, כי בסוף אני מגיע וקונה אצלנו את זה. אבל הנה התוצאה, התוצאה היא שהמחירים גבוהים, והתוצאה היא שיש ריכוזיות. אבל בואו גם נדבר, נדבר גם על חלקם של החקלאים, כי אתה יודע, אנחנו כן עקבנו, ואנחנו בשבוע כזה שלפני אחד בודקים כל הזמן את המחירים. אתה זוכר את 10 מיליון דולר? איך אני זוכר? זה חשוב לי. אם תרצה,
רמי, נפרוס את זה בתשלומים, אנחנו לא רוצים להקשות עליך. אבל בואו גם דובי נדבר על האחריות של החקלאים. כי הנה אנחנו בודקים כאן ורואים את המספרים, הגווניה, שבשבוע שעבר עלתה לסיטונאי, לפני שזה מגיע לרמי לוי, 3.5 שקלים, השבוע כבר עולה 5.5 שקלים. מלפפונים שעלו פחות מ4 שקלים, עולים עכשיו 6.5 שקלים. קישואים שעלו 6.5 שקלים, עולים כמעט 10 שקלים. אבל אחרי הסקר לא נעליתי את המחירים. אתם אמרתם. אבל אלה המחירים שהחקלאי, שמועצת הצמחים. אני לא נעליתי אחרי הסקר, אני מכיר את השיטה. קודם כל. זה המחירים שעלו בשבוע שעבר, והשבוע יש פה זינוק חד. אתה רואה את המחירים האלה שמוכרים לסיטונאי, אני מוכר בחנויות שלי לפחות בין 30-40% יותר זול. אתה יכול לבדוק. אגב, הוא אומר גם, דובי, שזה פוגע בסוף בכולם, כי ברגע שאתה מוכר במחיר רצפה. אני אגיד לך מה קורה. דובי בא ואומר, תשמע, אני לא יכול להיות גם מגדל, גם שיהיה לי בית אריזה, וגם שאני אהיה בסופו של דבר יגיע לצרכן במחיר זול. אני... לא, זה לא מה שאני אומר. זה מה שאמרת. אני אומר שבדרך הזאת אתה גורם לחוסר תחרות. אני רוצה כלכלה תחרותית. מה זאת אומרת? אני לא רוצה לתת לך לשלוט... אני רוצה לדאוג שהצרכן יקבל הכי זול שחרור. יכול להיות רמי לוי שאתה בדרך לעזור באמת ולתרום לצרכנים הישראלים פוגע בחקלאים ובחקלאות הישראלית? ממש לא, חבר'ה, ממש לא. אני קונה כמעט 1 מיליארד שקל ירקות ופירות. אני תוצרת ישראלית שזה כולל גם את היבוא מטורקיה. תוצרת ישראל 99%. אני מעדיף לקנות דווקא מהחקלאים בארץ, ואני בא וקורא פה למדינה שבאמת צריכים לעזור לחקלאים במדינת ישראל. אבל גם אתה יכול לעזור להם, אני עוזר, יש חלק בזה. אני עוזר להם הכי הרבה שיכול להיות. אני קונה מהם סחורה, משלם להם מחיר הוגן. מי שצריך לעזור להם בסופו של דבר זה לא הצרכן, זה המדינה. מה הטענות שלך לדובי אמיתי? אין לי שום טענות לדובי אמיתי, אני רק רוצה להגיד לך דבר. זה לא נראה ככה השבוע. נכון, אבל עכשיו אני רוצה להגיד לך, אני בסופו של דבר רוצה לדאוג לצרכן במדינת ישראל, שיקנה במחיר הוגן, ואני משלם הכי טוב שיכול להיות במדינת ישראל לחקלאים. אתה תבוא ותראה שהחקלאים אצלנו באים, נשקיע אותי. דובי אמיתי, משפט סיום שלך. סיום שלי, רמי לוי התחיל כפורץ דרך. אני קורא לו לחזור, לעשות חישוב מסלול מחדש. יפה. אני רוצה שיסתכל עכשיו לציבור הצרכנים, ושיאמר לצרכנים שהוא מוכן ללכת יחד איתנו החקלאים, ושיגדיר פה מה אחוז הרווח שהוא רוצה לקחת מהמחיר שלנו החקלאים. 10%, 20%, 30%, 40%, רק שיגיד מה אחוז הרווח. ואם הוא יסכים להגדיר עכשיו את אחוז הרווח מהמחיר שלנו החקלאים, וגם לרשום אותו על המדפים. כולל לבתי אריזה. כולל הכל. ולרשום אותו על המדפים. את המחיר שהוא קנה מאיתנו החקלאי, אנחנו נמשיך לעקוב. אחרי מערכת היחסים הזו, מילה אחת, רמי, כי אנחנו חייבים לסיים. אני רוצה לאחל לכל עם ישראל חג שמח, ונמשיך למכור לכם בזול, ולדאוג לעם ישראל. בינתיים אנחנו נשים את זה לפיקדון. אני רוצה לאחל לרמי לוי, שימשיך להצליח, ושיגיע איתנו על הבנות, על מרווח צודק, ושיתייחס לחקלאים. נעקוב אחרי ההתערבות, חברים. תודה רבה לשניכם. אנחנו נשארים בענייני הפירות והירקות. מעיין פרטי, את מספרת לנו היום שרשתות השיווק כאילו לא רק את המחירים האלה, אלא גם את הסל הכולל שמזנק בעשרות אחוזים. נכון, אז ביום חמישי שעבר בדקנו פעם ראשונה את מבחן הסל שלנו, 55 מוצרים יחד עם המועצה לצרכנות, ובדקנו כמה נשלם בכל רשת שיווק. אז שים לב כמה המחירים האלו עומדים היום. בוא נראה את הטבלה יחד איתך. אז למשל, חצי חינם, הרשת היחידה שלא העלתה מחירים, עומדת על 787 שקלים בשבוע שעבר, והיום הסל שלהם עומד על 791 שקלים. שופרסל דיל, הרשת הגדולה בישראל, העלתה את המחירים שלה ב-11%. יוחננוף, 12%. יענות ביטן, העלו את המחירים שלהם ב-25%. אותו סל שנמדד לפני שבוע ב-599 שקלים, היום כבר עומד... אנחנו נפרש של 200 שקלים. 200 שקלים, בתוך ימים ספורים. יותר מ-200. רמי לוי, 472 שקלים לפני שבוע. היום הסל שלו כבר מגיע ל-610 שקלים, עלייה של 29%. והרשת שהעלתה את הכי הרבה זה ויקטורי, 56% יותר ממה שנמדד לפני שבוע, 531 שקלים מול 830 הפרש שקלים. הפרש של 300 שקלים בתוך כמה ימים. בסל אחד עם אותם 55 מוצרים. אוקיי. מאיה פרטי, תודה רבה. רמי, הזמן שלנו כבר חצי תוכנית. רק אני רוצה להגיד שהסל שלי יצא הכי זול בעשרות אחוזים למרות זאת. אז הנה, הכנסת שוב פרסומת, תודה.